אנחנו עכשיו ללמוד במגילה דף ט' את הסיפור שהיה באמת בעשרה בטבת. בוא נראה, דף ט' עמוד א', מסכת מגילה, אחרי החצי של העמוד. ותניא אמר רבי יהודה, אף שהתירו רבותינו היוונית, לא התירו אלא בספר תורה, ומשום מעשה דתלמי המלך. רוצה לגרות אותך שתפתח. משום מעשה דתלמי המלך, דף ט' עמוד א'. ומשום מעשה דתלמי המלך. מה היה עם תלמי המלך? ותניא, אומרת הגמרא, מעשה ותלמי המלך. אחד ממלכי יוון. מלכות יוון הייתה מחולקת לארבעה ממלכות. אחת מהם הייתה במצרים, והמלך שלהם קראו לו תלמי. אז מה הוא אמר? כינס 72 זקנים. והכניסם ב-72 בתים ולא גילה להם על מה כינסן. לא היו הדלפות על מה הוא כינס אותם. ונכנס אצל כל אחד ואחד ואמר להם, כתבו לי תורת משה רבכם. אני רוצה תרגום מדויק, נאמן למקור של התורה של משה רבנו, משה רבכם, ולא תוכלו לתאם. אין עכשיו לתאם, אתם לא יודעים, כל אחד לא ידע, אתה לא יצא מהחדר הזה, תקח מה שאתה רוצה, אתה לא יצא מפה עד שתגמור לתרגם. למה 72? למה 72 זקנים? מה זה המספר הזה 72? 72 זקנים, היה משה רבנו. אז יש בית דין הגדול זה 71. הקדוש ברוך הוא אמר למשה. בית דין הגדול זה 71, אז למה 72? הקדוש ברוך הוא אמר למשה, קח לך. בבקשה? הקדוש ברוך הוא אישה. אומר הרשש. הרשש אומר, כיוון שיש גם את הנשיא, תמיד יש 71 והנשיא על גביהם. אז ה-72 זה המספר השלם של בית דין. 72 זקנים, וכל אחד מתרגם בלי לתאם עם חברו. נתן הקדוש ברוך הוא בלב כל אחד ואחד עצה, והסכימו כולם לדעת אחת. מה זאת אומרת? הלכו ועשו שינויים כדלהלן, כולם אותם שינוי, אותו שינוי בדיוק. כיוונו לאותם שינויים. מה הם השינויים? ולמה לשנות? כי יש דברים שהוא לא מסוגל להבין. והוא יבוא... להרוג את זה אותם, אומרים מה, אתם נגדנו? בוא נראה. אז השינוי הראשון הוא על התחלה, על תחילת התורה. אצלנו כתוב בראשית ברא אלוהים. וכתבו לו, אלוקים ברא בראשית. למה? למה ככה? מה יגיד? אם יהיה כתוב בראשית נולד ראשון, הוא ברא את אלוקים. ככה הוא אומר. אומר רש"י, שלא יגידו בראשית שם הוא. זהו. יש איזה אל שקוראים לו בראשית. שהוא ברא את אלוקים. והוא ברא את השני, הוא ברא את אלוקים. ככה התלמי יגיד. שבראשית ברא את אלוקים. טוב. באמת בוא נשאל. אם היינו כותבים את התורה, לא היינו... מה הייתה המילה הראשונה שהיינו כותבים? אלוקים. אלוקים, לא? לכאורה, המילה הראשונה של התורה צריכה להיות מילה אלוקים, מה? המילה אלוקים נמצאת רק במילה השלישית. זה גם מתחיל באלף. גם, היינו מתחילים באלף. אז יש פה דבר עמוק. יש פה דבר עמוק. באמת התפיסה שלנו באלוקים היא רק דרך הבראשית. זאת אומרת, כשאדם רואה את הבראשית, כשאנחנו רואים את הבריאה, רואים את העולם, דרך זה אנחנו מבינים את הבורא. דרך זה אנחנו מבינים. אבל אם היה כתוב אלוקים ברא בראשית, היינו חושבים שיש לנו תפיסה ישירה באלוקות, ואחר כך תפיסה בעולם. וזה לא נכון. אין לנו תפיסה ישירה באלוקות. לולי שהקדוש ברוך היה מתגלה דרך הבריאה, אנחנו לא יכולים לתפוס אותו בצורה מופשטת. כל התפיסה שלנו בכבוד השם, זה דרך ברוך כבוד השם. איך כתוב שמה? המלאכים אומרים, איה מקום כבודו. מה זאת אומרת איה מקום כבודו? איפה זה? אנחנו לא יכולים, אפילו המלאכים שואלים שאלות ואין להם תשובה. זה לזה אמרו, היה מקום כבודו. איפה? מה? אי אפשר לתפוס, זה משהו אינסופי, אי אפשר לתפוס. אבל התפיסה שלנו את הקדוש ברוך הוא והשבח שלנו, שאנחנו משבחים אותו, זה דרך הבריאה. אנחנו אומרים, תראה איזה בריאה מושלמת בראת, אז אנחנו מבינים את השלמות שלו, דרך הבריאה. מבינים שזה משל השלמות שלו. לכן התורה אומרת, בראשית ברא אלוקים. התפיסה שלנו באלוקות היא דרך הבראשית. קודם כל, אנחנו מתחילים מלמטה למעלה. אנחנו לא מתחילים מלמעלה למטה. זה יסוד גדול. בשונה מפעמים דתות אחרות,
מתחילים גבוה. לא, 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 אנחנו לא מתחילים גבוה. אנחנו מתחילים לבנות מהבסיס, שלב אגבי שלב. לא מתחילים, אתה מתחיל גבוה, אתה מתרסק. מתחילים ממה שאנחנו רואים בעיניים, מתוך זה תגיע גם למה שאתה לא רואה בעיניים. אבל אל תתחיל ממה שאתה לא רואה, ומשם תגיע למה שאתה רואה. זה דבר עקום, זה שיטה עקומה. להתחיל באלוקים, לא. קודם כל אנחנו מתחילים במציאות הנראית לעין, ומנסים לחשוף את מה שיש מאחורי הדברים, מה שיש בשורשי הדברים, מה שיש ברוחניות של הדברים. אבל קודם כל, רגליים, שתי רגליים מציבות על הקרקע, בראשית. זה מה שאתה רואה בעיניים. מה זה נקרא בראשית? בראשית זה העולם. יש אומרים בראשונים, בראשית זה בריאת הזמן. כן, עוד לפני, בראשית. בראשית, ברא אלוקים. כן. כאילו זה משהו, זה מוצר. בראשית, בראשית הכל, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ראשית, כאילו בראשית של העולם, בהתחלה. בהתחלה, אז יש פה, רש"י שם מסביר שבראשית זה לא בהתחלה, אלא בראשית בורא אלוקים את השמיים ואת הארץ. לא ניכנס עכשיו לכל הפשט שם בפסוק, אבל זה גם עונה על השאלה, למה אנחנו מתחילים את התורה בבית ולא באלף? אלף לכאורה. תשובה, כי את האלף אנחנו לא משיגים. את האלף תמיד אנחנו לא משיגים. אלף זה אותיות פלא. את נקודת הראשית, את הנקודה של ההתחלה, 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 שם אין לנו השגה. בהתחלה של העולם, שהעולם יוצא ממנו, מהקדוש ברוך הוא, אין לנו השגה. יש לנו השגה רק בתוצאה. יש עולם, זה מציאות. אבל איך זה יצא? מה בעצם התהליך של הבריאה עצמו? זה מעבר להשגה שלנו. לכן התורה מתחילה בבית. עשרת הדיברות מתחילות באלף. שם אנחנו כן אמורים להשיג. את התורה אנחנו משיגים, כן? התורה ניתנה לנו כדי שנשיג אותה מאלף עד תף, כן? בהחלט. אבל את הבריאה, הבריאה היא לא ניתנת להשגה, אלא כבר בשלב השני שלה, בהשתלשלות. אבל את השורש, את האלף, מה שנקרא, את הפלא, את האלף זה דבר שמופלא. מופלא, אתה יכול לא, כן? אומר מה למעלה, מה למטה, מה לפנים, מה לאחור, אז כתוב שזה לא טוב. אתה נוגע, אתה נכנס למקומות מסוכנים. השכל שלנו לא יכול לתפוס את הדברים האלו, ולכן תמיד אנחנו מדברים על הבית. התורה מתחילה בבית. אבל אותו גוי לא יכול להבין, אותו גוי לא יכול להבין או שלא רוצה להבין את כל ההסברים האלו, אז בשבילו צריך להגיד את זה בצורה הכי פשוטה. אלוקים ברא בראשית. אבל אני שמעתי שבבית, יש הרבה פירושים, כן. יש הרבה פירושים. גם הגמרות מתחילות בדף ב'. כן. טוב, כמובן זה... למה זה מתחיל בדף ב'? למה אין דף א'? אין בגמרא דף א'. אין. לא יודעים אותו. מה? לא יודעים את דף א'. אז פעם שמעתי, אני חושב שבשם האדמו"ר מחב"ד, הוא אמר דף א' זה הדף של השער. זה דף א'. צריך לדעת. יש פה אנשים שכתבו את זה. מי כתב? מה כתב? זה לא... קודם כל תלמד את דף השער, אז תיגש לדף ב'. אבל זה גם מסמל את זה שאנחנו תמיד מתחילים בהבית. אף פעם אין לנו תפיסה שלמה בהכל. שלא נחשוב שיש לי את הכל מאלף ועד תף. לא. חסר. לא. תמיד אתה מרגיש משהו חסר. תמיד שיהיה לך שאיפה להשלים את החסר. זה התפיסה הזאת של ה... אלף זה אחד בורא עולם. בדיוק. את האלף... אנחנו תמיד מחוץ להשגה שלנו. תמיד יש משהו שמחוץ להשגה. לכן אומרים, למה משה רבינו הוא היה ענב מכל אדם? לכאורה משה... ברכה, נכון. בית זה סימן ברכה. יפה. הבית אומר מורה על התקדמות. בית זה בסיס יציאה. אין ללכת אחורה. הבית סגור. סגור. אתה לא יכול ללכת אחורה. רק קדימה. קדימה, קדימה. הבית זה התחלה שממנו אתה יוצא. יפה מאוד. למה משה רבינו? פעם שמעתי הסבר. מה? איך משה רבינו באמת היה ענב מכל אדם? הרי התפיסה של משה רבינו, החוכמה שלו, זה הרבה יותר מכולם. בכלל לא בר השוואה. אז אומרים ככה. מי יותר חכם? אדם מבוגר שלומד חוכמה, או לומד תורה, או שהוא לומד איזה חוכמה אחרת, או ילד שלומד א' ב'. מה השוואה? מה ילד שלומד א' ב' יודע?
מה הוא כבר יודע? יודע שזה א' וזה ב' וזה ג'. אדם שלומד חוכמה זה בלי סוף. אבל בוא נשאל שאלה אחרת. מה חסר לילד שלומד א' ב' ומה חסר לאדם שלומד חוכמה? מה חסר לילד שלומד א' ב' שהוא אוחז באות מם, נגיד? כמה חסר לו? חסר לו נון, סמך, עין, פי, ריש, תינטף. חסר לו איזה 8-9 אותיות. זה מה שחסר לו. אז הוא מסתכל, מה אני כבר יודע, מה אני עדיין לא יודע? אוקיי, חסר לי 8 אותיות. אבל אדם שלומד, נגיד, הוא כבר לומד לקרוא, כבר לומד לחבר מילים, אז חסר לו עוד מילים. ככל שאתה לומד דבר שיש לו יותר מרחב, אז מצד אחד אתה יותר יודע, מצד שני, מה שחסר לך, זה הרבה יותר גדול ממה שחסר לאדם, כן, שלומד. כמה שהחוכמה עולה בדרגה, ככה, מצד אחד, הידע שלי הוא ידע יותר גבוה, כן? אבל מצד שני, הפער בין התחום שאני יודע למה שאני עדיין לא יודע, זה כמו שאמר רבן נתניה, איך זה הלך? הוא ביקש מישהו להגיד לו מוסר. אז הוא אמר לו, שמה שאני יודע לעומת מה שהרבי יודע, זה בכלל לא בר השוואה. הרבי יודע הרבה יותר ממני. אבל הפער בין מה שאני יודע למה שהרבי יודע, לעומת הפער בין מה שהרבי יודע למה שאפשר לדעת, זה עדיין הרבה יותר גדול. גם מה שהרבי יודע לעומת מה שאפשר לדעת, זה הרבה יותר גדול מאשר מההפרש בין מה שאני יודע למה שהרבי יודע. ואז הוא בכה. הוא באמת תפס את הדבר הזה. אז יוצא שמשה רבינו, אמרנו, הידע שלו היה ידע שאין לו בכלל השגה במערכות האלו שהוא יודע, כן? כתוב 50 שערי בינה נבראו בעולם. תודה, תודה רבה. 50 שערי בינה נבראו בעולם, 49 קיבל משה רבינו, רק אחד היה חסר לו, שנאמר? ותחסרהו? מעט מאלוקים. היה לו חסר, שער אחד היה לו חסר עדיין. הכל הוא ידע. מצד שני, ברגע שהוא מתעסק עם מרחבים באמת הגדולים שיש, אז דווקא הפער הוא גם מאוד מאוד גדול. אז בגלל שמשה רבינו היה כל כך גדול, כן? אם אתה עומד על הקרקע, אתה מסתכל באופק, כמה האופק שלך תופס? נגיד, לא יודע, 20 קילומטר אתה תופס האופק, 30 קילומטר. ככל שאתה עולה, פתאום האופק הרבה יותר גדול. כשאתה עומד בחלל החיצון, אז בכלל אתה רואה את כל הכוכבים, אין סוף, זה משהו לא נורמלי. אז ככל שאדם יותר גדול מצד אחד, הוא יותר גדול, אבל מצד שני, האופק שלו הרבה יותר גדול, וממילא התפיסה מה חסר לו, גם כן הרבה יותר גדול. משה רבינו אומר, נכון, אני הרבה יותר גדול מכולם, אבל מצד שני, אני באמת תופס את המרחק ביני לבין הקדוש ברוך הוא, כיוון שאני באמת תופס מה זה אלוקות, אני באמת יודע מה זה הדברים הגדולים, אז גם המרחק אצלי הרבה יותר גדול. לכן, זה מה שאומרים, שרופא גדול, הרופאים הגדולים הם בדרך כלל הם גם ענבים. מה שאדם, כן, כמו שכתוב, איסטרה בלגינה קשיש קשקרי, אדם שחושב שכל הידע שניתן להשיג הוא כך וכך, אז הוא כבר ליבו גס, אז הוא אומר, נו, אני כבר יודע, כבר קיבלתי במבחן ככה וככה, נו, כן? אבל אדם שהוא באמת חכם גדול, אז הוא באמת יודע, אומר לך, תשמע, מה שאנחנו יודעים, באמת, המדענים הגדולים אומרים, אלה שגדולים באמת, אנחנו רק יודעים כל הזמן כמה שאנחנו לא יודעים. חוקרים את הגנים, חוקרים את כל הדברים האלה, ככל שאנחנו חוקרים יותר, אנחנו רק מגלים, מצד אחד דברים גדולים מאוד מגלים, מצד שני, עוד מרחבים נסתרים ועוד שאלות חדשות. זה מי שלפני, לא יודע, לפני כמה עשרות שנים חשבו שבטח עוד 100 שנה המדע יפצח את כל השאלות שיש למדע. ככה חשבו לפני 100 שנה. אבל היום מבינים שזה לא נכון. אתה לא מפצח שאלות ונשאר בלי שאלות. אתה מפצח שאלות ומייצר שאלות חדשות, יותר קשות. יותר קשות, כן. אז זה נקרא תכלית הידיעה, שמה? אתם מכירים את זה? תכלית הידיעה שנדע שלא נדע. לא זאת אומרת, תכלית הידיעה שנדע שלא נדע. יש אחד שהוא לא יודע, כן? שאינו יודע לשאול. שואלים אותו מה? לא יודע, לא יודע, לא יודע. הוא באמת לא יודע. ויש אחד שאומר, אני יודע שאי אפשר לדעת. זה משהו אחר. אחד אומר, תשמע, אני מכיר את התחום. השאלה הזאת היא שאלה קשה מאוד. גם בגמרא. אחד אומר, תשמע, לא יודע, לא יודע, לא יודע. אחד אומר, תשמע, למדתי את הסוגיה, עמלתי ויגעתי, והשאלה הזאת זה שאלת ברזל. זה אי ידיעה שבעצם היא ידיעה. אני יודע שזה דבר קשה. אני יודע שזה דבר קשה, כן? אז החוכמה, החכמים הגדולים, יש להם הרבה שאלות, כן? מי שחושב שהחכמים אין להם שאלות, אז הוא טועה. הפוך, החכמים יש להם הרבה יותר שאלות מהאנשים הפשוטים, אבל השאלות שלהם זה לא סתם שאלות של ידיעה כזה, של לא ידיעה כזה, מסכנות כזאת. לא, זה ידיעה שאנחנו לא יודעים. אז נחזור לכאן, התורה מתחילה בבית. משה
כי התורה אומרת את האלף, תמיד יהיה לך סימני שאלה, תמיד. כל פעם אתה משיג רק את הבית, את האלף אתה לא יודע, זה פלא, אלף זה פלא. הפלא תמיד נשאר. אם איבדת את הפלא, אתה גם לא בבית. אם אתה חושב שהכל מובן, אז אתה לא בכיוון. תמיד יש משהו שנשאר רחוק. מה שנקרא גם בספרים, יש אור פנימי ואור מקיף. מה זה אור פנימי ואור מקיף? אור פנימי זה מה שאני יכול להשיג. אור מקיף זה מה שאני מרגיש שזה מחוץ, חוץ, מרחף מסביב. יש פה איזה משהו שאני לא משיג, אבל הוא נמצא מסביב. זה תמיד חשוב שיהיה את מה שאנחנו יודעים ומה שאנחנו מרגישים שאנחנו עדיין לא יודעים. השאיפה זה כל הזמן להתקדם ולהכניס פנימה את האור המקיף. כל הזמן שיהיה לי תפיסה בדברים חדשים, אז אני מייצר אור מקיף יותר גדול כמובן. תמיד נשאר דברים שאני לא משיג. רגע, למה שלמה המלך לא השיג את הפרה אדומה כמו משה רבינו? כן. כי שלמה רצה להשיג את זה בחוכמה. פרה אדומה זה לא ניתן להשיג בחוכמה. זה לא בדרך של חוכמה. אמרתי איך קמה והיא רחוקה ממני. כן, זהו. הנה, אפילו שלמה. יש דברים שלא... הוא קיבל כזה חוכמה מהקדוש ברוך הוא שיודע לדבר עם עצים, אבנים, כל מה שאתה לא רוצה. אבל דבר כזה פשוט, פרה אדומה, הוא לא אומר... אני לא יודע. היא רחוקה ממני. רחוקה, זה בדיוק המשל הטוב. אמרתי איך כמה, והיא רחוקה. היא רחוקה. אתה לא מצליח... באמת איזה פעם דוגמה. סתם, יש משל יפה. כשאתה מסתכל על דרך, על כביש ישר, איך זה נראה? גם בתמונות. מה אתה רואה? הולך ונהיה צר, נכון? ואז כשאתה מתקדם, אתה חושב שאתה תיתקע במשולש. לא. תמיד זה נפתח. זאת אומרת, יש דברים שכשאתה מסתכל מרחוק, זה סגור. כשאתה מגיע, פתאום נפתח מרחב חדש כל הזמן. כל מה נפתח מרחב חדש, זה כאילו נברא פתאום, הדרך נפתחת, זה ככה זה כל דבר. אתה מסתכל מרחוק, אתה רואה שיש עוד, אתה פותח דלת, עוד דלת, ככה זה צריך להיות. טוב, אדם שבחיים שלו מפסיק ללמוד, זה דבר מאוד גרוע. גם חכם, גם רופא, גם רב, אם הוא הגיע לשלב שהוא מרגיש שזהו, הוא נעצר, זה בעיה רצינית. תמיד תמיד צריך להתקדם. תמיד. היה לי פעם דוד שהיה רב, אז הוא אמר, הוא תמיד הקפיד שיהיה לו גם חברותה שהוא יכול להתקדם איתה. כי לפעמים רבנים כל הזמן משפיעים. עכשיו, ההשפעה זה תנועה מהפנים החוצה. ואז הוא באיזשהו שלב יכול להתרוקן. זאת אומרת, כי מה עם המילוי שלו? נכון, הוא כל הזמן עסוק, כל הזמן עסוק בלתת לאחרים. אבל מה? אז מה איתו? הוא לא צריך להתקדם? לכן רבנים תמיד צריכים לדאוג לא כל הזמן להיות בשיעורים ובזה. רגע, ומתי אתה מתמלא? מתי אתה מתמלא? אם אתה לא מתמלא, אז אתה נעצר. ואם אתה נעצר, אתה יורד. אין כזה דבר. לכן, ביחד עם ההשפעה, שאדם משפיע בכל עמדה. הוא תמיד חייב למלא לעצמו את המצבירים ולהתקדם הלאה. המציאו שנת השתלמות. בדיוק. נכון. אתה לא יכול. כן, זה גם תפיסה שפעם הייתה רווחת יותר. שכאילו אדם מגיע לאיזשהו מקום וזהו, עכשיו הוא כבר יודע את הכל. אין כזה דבר, תמיד הוא צריך להשתלם ולהתחדש. ואלו הבעלי מקצוע האמיתיים, אנשים שלומדים כל הזמן, לומדים כל הזמן. הלאה, בוא נמשיך. מה השאלה השנייה של? אלוקים ברא בראשית. מה? זה למה הבנו. יופי, הלאה. מה השינוי השני היה? מה? מה השינוי השני? הנה, בוא נקרא. רגע, קוראים. הנה, אני קורא. נתקענו. הנה, מצוין. אלוקים ברא בראשית, זה השינוי הראשון שהם שינו לו, כדי שלא יבוא לשאול שאלות מה אתם מאמינים בשתי רשויות, יש בראשית ויש אלוקים ואחד בורא את השני. זו התפיסה של היוונים. היוונים היה להם מלא מלא אלילים, מלא, לכל דבר היה מלחמות בין האלילים וקנאה ותחרות. התפיסה, צריך להבין את זה, שהתפיסה של האלילות של היוונים זה היה בעצם שהם כמו בני אדם. כמו בני אדם, כל החוויות של בני אדם יש גם לאלים, רק אצלם זה הרבה יותר עוצמתי, כן? הרבה יותר עוצמתי, אבל בעצם זה אותו מערכת. צריך להבין, רק שנייה, צריך להבין שזה עומק העניין של עבודה זרה לעומת עבודת השם, להבדיל. עבודה זרה זה בעצם שאדם מסתכל על עצמו, ולפי איך שהוא רואה את עצמו, הוא בורא לעצמו את האל שלו. אבל עבודת השם זה בעצם לא, זה משהו אחר לגמרי, זה משהו אחר. וזה הנקודה. לכן האלילים מציירים את העובדי אלילים מציירים את האלילים שלהם בדמות של משהו. כי אני לא יכול להתייחס לדבר אלא מתוך העולם שאני מכיר. זה בעצם התפיסה האלילית שהיא התפיסה האנושית
שהייתה רווחת אז כל העולם, כן? אז אם היית מאמין, אם לא היית מאמין בעבודת אלים, היית פרימיטיבי, צריך להבין את זה. היוונים צחקו על היהודים שהם פרימיטיביים ומאמינים באל אחד. היום, היום זה כבר הפוך, אבל מה? רק אחד יש לך? אתה לא מעודכן, מה? יש לנו מלא, תבחר, יש קטלוג. יש קטלוג, אתה רוצה אלת הספורט, אלת הזה, האל הזה, וכל דבר יש. אנחנו מאוד מאוד, מאוד יש לנו... מבחר. כן, מבחר, ואנחנו אנשים שמכילים הרבה סוגים, וזה, מה, אתה רק, יש לך רק אחד? יפה. אז זה לא רק שאלה של אחד והרבה. זה גם שאלה, מאיפה זה יוצא? בעבודת אלים זה יוצא מלמטה. כלומר, זה יוצא מלמטה, אני מייצר אותם לפי התפיסות שלי. אז אני אצר בן אדם, כדמות איש, כדמות אישה, כמו שהתורה מפרטת, דמות זכר, דמות נקבה, דמות חיה, דמות עוף, דמות דג, הכל מתוך העולם שלנו. החידוש הגדול של אברהם אבינו, של התורה, זה שזה לא יוצא מפה, הפוך, זה יוצא מלמעלה. ולכן האל הוא דבר כזה שאתה לא יכול לצייר אותו, ואסור לך לצייר אותו, ואסור לך לתת לו שום דמות. כי זה לא יוצא מהחיים שלך, הפוך, החיים שלך יוצאים משם. טוב. בוא נתקדם, אני... רגע, מה אתה? אמרת לי חכה שנייה, ואתה אומר לי עכשיו... טוב, אני לא מתחיל איתך, יוסי, אני לא מתחיל איתך, דבר. עכשיו, האלילות של הגויים הייתה גם כן פעילה, כמו אצל מנשה, האלילות הייתה פעילה. מה זה פעילה? אתה מבקש ממנה משהו, היא גם... זה שזה עזר, נכון? אבל שם, ביוונים, גם כן היה אותו דבר. האלילות שלהם הייתה... עונה להם, נותנת להם. לא, לא, רק היה מיתולוגיה כזאת. מיתולוגיה. או שסתם היה... יש אולימפוס, כן, היום כל המושגים גם של היום, זה הכל מתחיל מיד משם. מה זה האולימפיאדה וכל הדברים האלו? יש הר שנקרא אולימפוס ביוון, ושם נמצאים כל האלים למעלה ורבים ביניהם, הולכים מכות, וזה הורג את ההוא, וזה מעניש את ההוא, וזה לוקח את האישה שלו, וזה... בלגן, ממש, כמו שקורה אצל בני אדם, ככה קורה אצל האלים, ככה לפי המיתולוגיה היוונית. זה בדיוק. זה נורא... מוזר בשבילנו היום להסתכל על זה ככה, אבל ככה תעשו את הדברים. מה של מנשה? איך אמר לתנה הזה, אם אתה היית אומר עם תחימה, הולך גם אתה עושה. יותר מזה, כן. בוא נמשיך. אז זה דבר אחד, אלוקים ברא בראשית. דבר שני, אעשה אדם בצלם ובדמות. זה גם פסוק רגיש, פסוק שיכול להטעות. איך כתוב אצלנו? נעשה אדם בצלמנו כדמותנו. מה זה? שתי רשויות? מי זה אנחנו בלשון רבים? אתם יודעים, יש אנשים חשובים שמדברים בלשון רבים, נכון? בפרט באשכנז, ביידיש, אז אומרים אתם, דו, איך אומרים את זה? יש איזה ביטוי מאוד כבוד כזה שאתה מדבר, אתם רוצים, זה יותר מצוי בשפה, באלה שמדברים בתרגום היידיש, אתם. אז יש איזה סיפור שפעם איזה רב אחד ככה חשוב כזה, נפל. ואז הוא פנה לאחד שהיה שם, אז הוא אמר, אתה מוכן לעזור לנו לקום? לעזור לנו לקום? אז הוא אמר, תעזרו אחד לשני, תסתדרו לבד. כן, הדבר הזה של לשון רבים, אבל זה לא מצחיק, בגלל שאבן עזרא כותב שאלוקים, למה אלוקים זה בלשון רבים באמת? זה לא נשמע לכם מוזר? מה זה השם אלוקים בכלל? כל התורה מלאה באלוקים. למה אלוקים? למה לא אלוה? אלוה אחד, למה זה אלוקים? אומר אבן עזרא, כי בלשון ישמעאל, כשרוצים לדבר עם מישהו חשוב, מדברים איתו בלשון רבים. זה מעניין, ככה הוא כתב אבן עזרא. אז אלוקים זה כאילו בלשון רבים. אבל זה לא באמת הכוונה בלשון רבים. אבל כיוון שאותו תלמי עלול לטעות, אז שינו לו במקום נעשה אדם. עכשיו, למה באמת בתורה אצלנו כתוב נעשה אדם? אז רש"י שם אומר... ללמד אותנו. שמה? שהגדול מתייעץ עם הקטן. למרות שיש מקום למינים לרדות, אומר רש"י, למרות שיש אנשים שיטעו, שווה לי לכתוב פסוק שיש אנשים שיטעו, כדי ללמד אותנו מידות טובות. מאוד מעניין. אנחנו היינו חושבים אחרת, עזוב. למה אתה כותב פסוקים ככה מתאים ומבלבלים? למה? לא, אני רוצה ללמד איזה צדיק אחד איזה יסוד. אבל תחשוב שהאדם מהצד השני יתבלבל. שיתבלבל, מה אני יכול לעשות? אני לא חייב לחשבן את כל הטעויות של האנשים. אני עושה... את הדרך שלי, מי שיתה איתה, מה לעשות. טוב, אז זה דבר נוסף שהם שינו, אעשה אדם בצלם ובדמות. דבר שלישי, ויחל ביום השישי וישבות ביום השביעי. זה פסוק נפלא. איך כתוב אצלנו? ויחל אלוקים ביום השביעי. ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. מתי השם קילה? ביום שבת הוא גמר לעבוד. כאילו, הוא ביום שביעי סיים.
נכון. מה זאת אומרת ביום שביעי סיים? זה מה שיוצא. אבל ביום שביעי הוא לא עשה כלום. אז עוד פעם, זה בעיה. אז מה? זה פשוט מאוד לשנות. ואחד אלוקים ביום השישי וישבת ביום השביעי. טוב, מה באמת התשובה לעצמנו? מה התשובה לעצמנו? למה כתוב ואחד אלוקים ביום השביעי? אומרה שדבר נפלא, חז"ל אומרים. מה היה העולם חסר? מנוחה. זו תשובה יפה. זאת אומרת, נכון, מבחינה גשמית, כל הדברים שנבראו בעולם זה רק היה בששת ימי המעשה. בשבת לא נברא שום דבר גשמי. אבל זה עצמו, ששבת זה מנוחה, זה חלק ממה שהיה העולם זקוק לו. זה חלק מהבריאה. זה לא בריאה פיזית, אבל זה בריאה של נתינת משמעות. השבת זה דבר שנותן את התכלית. ואומר, תשמע, העולם הולך לקראת משהו. הרי תחשבו רגע. בוא, לפעמים אנחנו לוקחים מושגים כמובנים מאליהם, אבל למשל, כל הדבר הזה שנקרא שבוע, שיש את זה בכל העולם, בכל התרבויות, זה לא משנה. מה זה שבוע? לא מבין. למה להסתכל על הימים שלנו בצורה מחזורית? למה? אני הייתי אומר, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, ותספור עכשיו עד מיליון. מה קרה ביום השביעי שפתאום זה חוזר לאחד? הרי מילא חודש למשל, חודש, יש לזה משהו במציאות שאתה רואה, מחזור של חודש, יש מחזור של ירח. שנה זה מציאות בטבע, נכון? ארבע עונות מייצר שנה. למה שנה היא לא באורך של שנתיים? כיוון שהעולם הטבע בנוי על מחזור של עונות, זה שנתי. אבל שבוע אין שום משהו במציאות שתומך בדבר הזה שנקרא שבוע. מה? אתם יודעים שברוסיה... ברוסיה, כמו ברוסיה, באחת התקופות של השלטון של הקומוניסטים, הרוסים החליטו, למה לעשות שבוע שבעה ימים? הרי מה זה שבוע שבעה ימים? ביום אחד מהימים השביעי או ראשון, לא עובדים. שבת. שבת, נכון? יש איזה יום אחד שלא עובדים. ראשון. ראשון, לא משנה. אז הם אמרו הרוסים, לא חבל על זה, על המאמץ הלאומי לאמא רוסיה? במקום שיהיה לנו פעם בשבעה ימים חופש, נעשה פעם בעשרה ימים חופש. וככה נרוויח יותר כסף לראשי המפלגה, כן? מה... אז הם החליטו, רבותיי, כמו אמרתי, כמו רוסיה, רק כמו ברוסיה אפשר לעשות כזה דבר, מהיום לפי חוק, שבוע זה עשרה ימים. ומי שעושה אחרת, כמובן, יש פתרונות פשוטים. סיביר. כן. סיביר זה הפתרון המסובך, יש פתרון יותר פשוט. במקרה הטוב. יורים בו וזהו. כן, במקרה הטוב. כן. אז, אבל אתם יודעים, אפילו שמדובר ברוסיה הקומוניסטית שמה שהם רוצים הם עשו, זה לא הלך. למה? זה פשוט לא הלך. זה לא הצליח. זה לא נתפס. זה לא נתפס. אז חזרו לשבוע של שבעה ימים, אין מה לעשות. שואל באמת את ספר הכוזרים, מאיפה מגיע הדבר הזה של שבוע שבעה ימים? אני שואל אתכם, באמת. למה לעשות שבוע שבעה ימים? יש לזה הסבר טבעי, תודה. מה? יפה, אז רואים פה שיש משהו, כן? יש משהו, איזשהו מסורת מהאדם הראשון של שבעה ימים, כן? לקחו את זה מהיהודים, את הכל מהיהודים. וזה הם עשו לעצמם שבת. תראה, לקחו את זה מהיהודים, אני לא יודע, כי מדובר שנים אחורה, אחורה, אחורה. לקחו את זה מהאדם הראשון, לקחו את זה מהאדם הראשון. להם לא היה שבת. אני אומר, אז עוד פעם, אז הדבר הזה שנקרא שבת, הדבר הזה שנקרא שבת, הדבר הזה שאומר שהשבוע הולך במחזורים של שבעה ימים, זה מראה לנו על איזשהו תכלית שיש לעולם. התכלית הזאת שכל שבוע נגמר בסוף ביום אחד של מנוחה, וכל שבוע נגמר ביום אחד של מנוחה, וכל שבוע נגמר ביום אחד של מנוחה, ולא עושים 1, 2, 3, הרי אני אגיד לכם יותר מזה. זה שהיום נחים בשבת, זה משהו מודרני. לפני 2,000 שנה, רק היהודים נחו בשבת. סיפרתי לכם פה את המחזה שהיוונים עשו, נכון? סיפרתי לכם. היוונים, הם המציאו גם את הדבר שנקרא תיאטרון. כל התרבות המערבית זה הכל דברים שהמציאו היוונים, כן? אם אתה מדבר איתי על ספורט, על תיאטרון, כל הדבר הזה של בידור, ספרים, זה דבר ש... כן, זה המצאה, זה... היוונים מסדו את הדבר הזה. אצטדיונים וכו'. אז אחד המחזות שהם העלו בתיאטרון שלהם, היה לצחוק על היהודים ששומרים שבת. מה היה הצחוק? אני אחזור עוד פעם, לא נורא. הם היו מעלים בן אדם, לזירה שלבוש בגדים קרועים, והוא קרח כל כולו, קרח. אין לו שערה אחת. מלא פצעים בראש. אמרו לו, מי אתה? אני יהודי, מושקה. מה, תספר לנו, מה קרה?
כלומר, אני לא עובד בשבת, אז יורד לי שביעית מהכנסות, אז אין לי כסף, מגיע חורף, קר לי, קר לילדים, רוצים חימום, אין כסף לקנות, אין כסף לקנות עצים, אין ברירה, לוקח מסור, חותך את הרגליים של המיטה, בשביל להרוויח איזה לילה אחד קצת יותר חם, מסיק עם זה את התנור. וכולם מתגלגלים מצחוק. כן, זה עוד הצחוק הדין שלהם. הצחוק היותר מעניין זה שלוקחים יהודים ונותנים להם להילחם עם אריות ודובים, כן. אתם יודעים, כן? לקחו, טיטוס לקח יהודים, לקח את החבר'ה הטובים שהיו פה, מהלוחמים, והשתמש בהם בשביל מופעים כאלו של מלחמות בין בן אדם לחיות טרף. מעריכים שעשרת אלפים יהודים קיפחו את חייהם בצורה כזאת. נורא ואיום. שאגות, כולם נהנים. זה באמת, לחשוב שזה השעשועים של האנשים, יושבים שם משפחות שלמות, אנשים, נשים וטף ביציאה, ומסתכלים על מה? איך שחיה טורפת בן אדם. זהו, עם זה חוזרים הביתה אחר כך. ואוכלים ארוחת ערב. אחד אומר, וואלה, איך זה היה מוצלח. ראית איך שהוא. ובאמת, עד היום, פחות או יותר, יש משהו בסגנון הזה של מלחמות שברים. רק היום זה לא עושים את זה. זה היה השעשועים של ההמונים אז. לראות איך שחיה ושבו יהודי נלחמים ביניהם. אז על כל פנים, הדבר הזה של כל התרבות, זה הכל המצאה של היוונים. אז כמו שאמרתי, הם צחקו על היהודים ששומרים שבת. ואצלם זה לאט לאט חלחל גם, על ידי הנצרות כנראה. ואז היום כולם מבינים שיום מנוחה אחד זה מינימום. כן, מינימום. אבל בוא נחזור אחורה לתקופה שלא היה יום מנוחה. אז מה זה שבוע? אתה יכול להסביר לי? באמת, אני אשאל אתכם שאלה פשוטה. מה המשמעות של שבוע אם אין יום מנוחה? מילא אם יש לך יום מנוחה, אני מבין, אבל אם אין לך יום מנוחה, אז למה זה 7 ימים? תעשה 50 ימים, מה יש ביום השביעי שאתה חוזר להתחלה? זה שום משמעות. כל המושג שבוע זה דבר שהוא המצאה אחת גדולה. אין כזה שום סימן בטבע לדבר הזה. אלא עוד פעם רואים שזה בעצם מתחיל מבריאת העולם, שהיה 7 ימים, והאדם הראשון הבין את זה, וזהו, הוא הוריש את זה הלאה לצאצאים שלו, ששבוע זה 7 ימים. אבל מה זה אומר השבעה ימים? זה אומר שכל שבוע מסתיים ביום שביעי, והיום השביעי הוא היום של המנוחה. מה זאת אומרת מנוחה? אז המנוחה של השבת זה לא מנוחה פסיבית. זה לא מנוחה פסיבית. כאילו, טוב, אני נח, כאילו, כי אין לי מה לעשות. המנוחה של השבת זה אומר, יש לי מה לעשות, ואני בכל אופן לא עושה. זה המנוחה של השבת, נכון? ולמה? גם הקדוש ברוך הוא כתוב שלמשל, את השדים, מתי השדים נבראו? בערב שבת בין השמשות. זה אחד מהדברים שנבראו. ולכן כתוב שהשדים זה משהו לא ברור כזה. זה קצת מלאך וקצת בן אדם, הגמרא אומרת, יש בהם מאפיינים שדומים לבני אדם, יש דברים ש... כי זה באמת משהו שלא אפוי עד הסוף. כאילו, כשבוך הוא התחיל לברוא אותם, ואופס! שומעים את הצפצוף, גמרנו. מצטער, תישארו איך שאתם. לא, נשארו עם רגש שלא. עין אחת כזאת, עין אחת כזאת, מה לעשות? כן? מה זה בא להגיד? זה בא להגיד שזה שכשבוך הוא שבת בשבת, זה לא בגלל שפשוט טוב, אנחנו אומרים, יש עוד מה לעשות? נו, אני מצטער, הרב, נגמר. טוב, אם אין מה לעשות, אז נכריז על מנוחה. זה לא השבת. השבת זה הכוונה שהקדוש ברוך הוא יכל לברוא עוד מיליון דברים. מה הבעיה? יכל העולם להיות פי כמה וכמה מטר גדול. והשדים, נגיד, השדים האלו יכולו להיות בצורה אחרת. אבל עשה סטופ. זאת אומרת, השבת זה מנוחה אקטיבית. מנוחה שאומרת, אני בכוונה לא ממשיך. כי צריך שיהיה איזשהו תכלית. והתכלית הזאת היא נותנת משמעות לכל השישה ימים. לכן, זה הכוונה מה שכתוב, מהי העולם חסר? מנוחה. בשבת באה המנוחה, ולכן, אם אתה שואל, האם ביום השביעי נברא משהו? בטח, הכל נברא. בגלל שעד יום השבת, כל מה שנברא היה בלי משמעות, בלי תכלית. כאילו, לא, טוב, אז לאן? מה, אז לאן זה? וכמו שאדם יוצא, רואה בעלי חיים. בעלי חיים, רואה את עולם הצומח, הפריחה. זה הכל מחזור שלא נגמר. זה, כן? מחזור, עוד פעם. הריון, גידול, לידה, מוות. הריון, גידול, לידה, מוות. הריון, לידה, גידול, מוות. כל דבר, ככה. אתה שם לך, נו, מה? בשביל מה? לאן זה הולך? מה? זה שאלה שרק בן אדם יכול לשאול. הקוף אף פעם לא שואל את עצמו שאלה. כאילו, אז מה, לאן זה? הקוף לא, אף פעם לא בדיכאון. אין כזה דבר. אין בעלי חיים בדיכאון. בטבע לפחות. בגן חיות כן, יש. כולם שם בדיכאון, אבל בעולם הטבע אף פעם חיה לא שואלת עצמה, רגע, בשביל מה אני צריך לקום בבוקר? מה העניין?
עוד פעם לעשות את אותו דבר, מה שאנשים לפעמים שואלים את עצמם. כי היום השישי, כל השישה ימים של העולם, אין שאלה לאן זה מביא. רק הנושא של האדם, שיש לו כבר דעת, אז הוא שואל לאן זה מגיע, והתשובה היא שזה בא לשבת, כן? זה בא לשבת. אז זו התשובה שלנו על השאלה מה היה העולם חסר בשבת. ולכן כתוב, ויחל אלוקים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה. ביום השביעי הכל קיבל אור אחר. כל מה שנברא, השמש, הירח, הים, היבשה, העצים, החיות, פתאום הכל קיבל אור אחר. אז אתה שואל, מה? זה נברא? נברא משהו ביום השביעי? בטח, הכל נברא ביום השביעי. הכל נברא, כן? זה כמו, למשל, דוגמה. יש לך, נגיד, בית. יש בית. הבית קיים. אבל ברגע שנכנסים לגור בבית, משפחה, אז הבית כאילו נוצר מחדש, הבית קיבל חיות, כן. יש פה איזה משהו שנותן את המנוע מבפנים. הלאה, דבר השלישי שהם שינו לו, דבר השלישי מה הוא? הרביעי כבר. זכר הוא נקבה בראו ולא כתיב בראם. נכון? איך כתוב? זכר הוא נקבה בראם. בהתחלה הוא ברא אותם חוברים אחר כך. מה המשמעות של זכר הוא נקבה בראם? שיש שניים, יש הרי סתירה. כתוב מצד אחד שהוא ברא אותם, מצד שני כתוב שהאדם נברא בהתחלה אחד. אז מה התשובה באמת שלנו על השאלה? יש שתי תשובות בגמרא בעירובין. האם בהתחלה באמת אדם נברא דו פרצופים? כן, כולם יודעים את זה, נכון? בהתחלה היה בן אדם, כן, מקדימה גבר מאחורה אישה. היה איש ואישה ביחד, ואז חצה אותם לשתיים, וזה הכוונה של הצלע. לפי הפירוש הזה, מה הכוונה צלע? צלע זה צד. כמו, צלע זה לא מה שיש לנו פה. צלעות, זה לא הכוונה. צלע זה צד, ולצלע המשכן. זאת אומרת, היה פה צד אחד איש, צד אחד אישה, ואת זה הוא חתך. זה פירוש אחד. יש פירוש אחר בחז"ל, שבאמת נברא אדם אחד, זכר, ואז הוא לקח ממנו חתיכה. לקח ממנו חתיכה, ועשה מזה אישה. אם ככה, למה כתוב זכר ונקבה בראם? הוא לא ברא זכר ונקבה, הוא ברא רק אחד. אז אומרים חז"ל, במסכת עירובין, שעלה במחשבה לברוא שתיים, וברא אחד. זאת אומרת, מה שכתוב זכר ונקבה בראם זה מצד המחשבה של הקדוש ברוך הוא. הלאה. זאת אומרת, לכן כתוב שאדם מחזר אחרי עבדתו. כשאדם מחפש אישה, אז הוא מחזר אחרי עבדתו. כי בעצם, במקור, הם היו מחוברים. אז הוא לא מחפש משהו חדש. הוא מחפש לחזור למצב הקודם. לחזור למצב הקודם. והגאון מבינה כותב, שכמו שאדם מחזר אחרי עבדתו, במובן הפשוט, שהכוונה אישה, גם הכוונה התורה. התורה גם נקראת אישה. וכמו שאדם וחווה היו מחוברים בהתחלה ונפרדו ואז מחפשים אחד את השני, ככה אדם והתורה שלו, התורה המיוחדת שלו, היו פעם מחוברים והתנתקו. מתי הם היו מחוברים? מתי האדם היה מחובר לתורה שלו? באיזה שלב של החיים? כמו שאדם וחווה, המצב הראשוני שלהם היה של חיבור, ואחרי זה היה ניתוק ושוב חיבור, ככה עם התורה. האדם והתורה שלו, התורה של הנשמה שלו, היו מחוברים, התנתקו, והתפקיד הוא לחפש אחד את השני. מתי זה היה? מתי זה קורה לכל בן אדם? לא עגל. לא עגל. כל בן אדם בחיים שלו. מתי היה שלב שבו הוא היה מחובר לתורה שלו? לא, ביותו בבית אל אמו. נכון? הרי מלמדים, כל אחד שואל, כל אחד שואל את עצמו. כל אדם מלמדים אותו את כל התורה כולה, ואז הוא יוצא, נכון? והוא מקבל תפליק. רגע, מה לא היה שם? לא היית שם? אתה לא יודע, אתה לא... תשמע, אני בטוח שאתה... כשאתה שואל שאלות ואתה מכוון לגמרא, אני בטוח שאתה זוכר את זה משם. הנה, אתה רואה, אתה ברפק מכוון לגמרא. מה, אתה לא זוכר שום דבר, מה? אז אדם מקבל את המכה מהמלאך, ואז הוא שוכח. נשאל את השאלה, כל אחד שואל את עצמו. מה העניין? ללמוד אם אחרי זה שוכח. מה שכר? אדם, הוא מקבל שכר מה שהוא לומד בבית אימו? לא מקבל שום שכר. לא, הוא לא מקבל שכר. אם הוא לא יגיע בתורה, אין לו שכר. לא, כל המטרה שבאדם יבוא לעולם, כן? שילמד, יהיה לו וישקיע, וזה השכר. רגע, עוד פעם. אני שואל אותך שאלה פשוטה. למדנו למעלה בגמרא, מצאתי ולא יגעתי, אין כזה דבר. אדם סתם, לא יצויר שאדם יכניס את כל הראש, כן? יום אחד יהיה אפשר להכניס לראש את כל התורה בדיסק און קי לראש, ישר. בטוח שיהיה יום אחד כזה דבר.
אוקיי, אתה קם בבוקר, אתה מטעין את המוח, אתה קם בבוקר, אתה יודע את כל, את כל התורה, מילה מילה. יש בזה עניין? אין בזה עניין. מה? הלוואי והיה ככה. הלוואי, לא בטוח שזה כזה, כזה חזון נפלא. כי אז מה? אין לך שום אמביציה, אין לך שום עצמאות. אתה יכול להתחדש. אתה לא רואה, אתה לא, זה לא אתה למדת התורה. אתה תהיה רובוט, לא תהיה. בדיוק, אתה תהיה רובוט. מה העניין? אנחנו רוצים בני אדם. תאמין לי, רובוטים יש לקדוש ברוך הוא בשמיים מספיק, יש לו מלאכים מספיק, הוא לא צריך את זה, הוא צריך מכונות ידע. מכונות ידע, מה שהם יודעים שם למעלה, הוא צריך בני אדם, עם כל מה שכלול בזה. לכן, נשאלת השאלה, מה העניין שאדם בבטן אמו, בלי בחירה, אין לו בחירה בכלל. הוא לומד בין אם הוא רוצה, בין אם הוא לא רוצה, נכון? הוא לומד כל התורה כולה בבטן אמו. אומרים שלפעמים יש לידה מאוחרת. למה יש לידה מאוחרת? כי הוא קשה הבנה. לא, או שהוא קשה, לא, זה לא אומרים שהוא קשה הבנה. אבל איך הוא גורם? אומרים שהתורה שלו, התורה שלו כל כך גדולה, המלאך לא מספיק, למד אותו. לא, איך, לפעמים בחודש השישי הוא יוצא, חמישי. אז מה, בחמישה חדשים גמר כל התורה כולה? כן, כן. נתן לו שעות נוספות. שמים אותו... בקיצור, מה העניין? מה העניין? אומר הגאון מוילנה, זה בדיוק העניין. כמו שנשאל, מה העניין שאדם נברא מחובר לחווה, ואז חתכו אותם? למה לעשות כזה... זה. תברא אותם מלכתחילה מנותקים, מה זה תורם כל השינויים האלו? אלא מה? אם היה צריך איש ואישה להתחבר מאפס, הם לא היו מתחברים לעולם. רק בגלל שהם בעצם משחזרים מצב קדום, שהם לא זוכרים את זה בשכל, אבל יש את זה בפנים, בתוך הגנים, בגנים, בתת הכרה, בנשמה, מה שאתה רוצה. לכן... הבעל בלי אישה הוא לא מסתדר. כן. אדם... אז מאיפה זה מגיע? זה מגיע כי בתשתית שלנו אנחנו נבראנו ביחד. אותו דבר עם התורה. אם אדם היה צריך ללמוד תורה מחדש מאפס, זה לא היה הולך. לכן אומרים, בהתחלה מחברים אותם ביחד, זה כמו פאזל, כן? פאזל זה המצאה שאומרת, במפעל לא חותכים אותם ישר, חותכים אותם ככה. ואז אתה מרגיש שיש לך משהו שחסר לו. כשאתה מחזיק צד אחד של הפאזל, איזה משבצת אחת של הפאזל, אתה רואה שיש פה משהו שמחפש את ההשלמה שלו. אתה רואה, יש פה בליטה, יש פה שקע, יש פה משהו לא מושלם. וזה נוצר בגלל שפעם הפאזל הזה היה שלם, נכון? הפעם הפאזל, הרי מייצרים אותו שלם, ואז חותכים אותו. אחרי שחותכים אותו, פתאום אתה מרגיש שמשהו חסר. אבל אם מלכתחילה לא היה אף פעם ציור מושלם, אז לא היית מחפש השלמה. אז אדם, אומר הגאון מוילנה, כמו שהאיש מחזר אחרי עבודתו, בעולם המציאותי שלנו, של איש ואישה, ככה אדם מחפש אחרי עבודתו שהיא התורה, שהתורה נקראת אשתו של האדם. התורה נקראת אשתו של האדם, וכמו שאדם מחפש אחרי עבודתו, זאת אומרת, מה זאת אומרת אחרי עבודתו? זה פעם היה לו את זה. כל אחד שמחפש אישה, הוא לא מחפש משהו חדש, הוא מחפש לחזור למצב הראשוני שלו, שהיה לו פעם. כן? ככה אם אדם מחפש ללמוד תורה, הוא צריך להבין שהתורה שהוא רוצה ללמוד, היא לא תורה של מישהו אחר, זה תורה שלו. שהייתה שלא פעם ולקחו לו אותה, לקחו לו אותה, לקחו לו אותה. אתם יודעים, היה פעם ילד, לפני כמה שנים זה היה, תפשין תת זין, ככה סטייפלר כותב, זה סיפור ידוע, שהוא, איך אומרים, המלאך, כמו שאמר, המלאך פספס אותו, הוא זכר את כל התורה, מאוד מעניין. אני שמעתי את זה מהרב שטיין, יש איזה מרצה מפורסם הרב שטיין, הוא אמר שפעם היה בבית חולים עם אמא שלו, ו... במיטה ליד, מאחורי המחיצה, היה שם החתן של הבבא סאלי, הרב יהודה יוף, זצ"ל. נפטר, כן. אז הוא, עכשיו הוא אומר, הייתי עם אמא שלי שם בבית חולים, והיא סבלה וזה, אז רציתי ככה לספר לה סיפורים. טוב, הוא באמת מרצה, לא חסר לו סיפורים. אז סיפרתי לה את הסיפור הזה על הילד, שהוא ידע בעל פה את כל השס והכל. אז אני שומע דפיקות על המחיצה לידי, אומר, הרב יהודה יוף אומר, ככה אדם זקן, אומר, אני מתנצל שהקשבתי, אבל שמעתי מה שאתה מספר לי עם השכרה, ואני רוצה להגיד לך שאני בחנתי את הילד הזה. אני בחנתי אותו. הוא באמת ידע. ובחנו אותו גם על בן איש חי וחזון איש. ככה הוא אומר עכשיו, ככה. הוא לא ידע, לא שהוא ידע את כל ארון ספרים. לא. יש ספרים שהוא ידע, יש ספרים שהוא לא ידע. אבל כשמתבגל בשכרה. רגע, עכשיו איך באמת, עכשיו, לכאורה איזה יופי. אבל האבא שלו ממש לא היה מרוצה. תחשוב, ילד מגיע לבית ספר, מגיע לחדר. הוא לא יכול ללמוד כלום, הוא יודע את הכל. זה לא טוב. התפללו עליו, הוא ישכח הכל. מה? לא טוב. אז שוב, מה היה שם? בדיוק יש כל מיני סיפורים. אז אומרים שהוא לקח אותו לאדמו"ר מבעלז, לאדמו"ר מבעלז הקודם. לא, לא נתן לו מכה באף. אולי יש גרסה אחת שהוא נתן לו מכה באף. יש גרסה אחרת שהוא אמר לו,
תיקח אותו למקווה חסר. תטביל אותו במקווה שאין שם 40 שיער. מקווה חסר. זה נשמע מפחיד, מקווה חסר. זה משהו כזה ששייך לכוחות הלא יודע מה. אז הוא יטביל אותו במקווה חסר, שכח את הכל, והיו באושר ובאושר. זה הסיפור. אבל זה דבר מעניין. זאת אומרת, יש פה איזה משהו שלומדים, רק אומרים שכל אחד לומד את התורה שלו. כל בן אדם יש לו את התורה של הנשמה שלו, משהו מיוחד בשבילו. אולי יעשו את זה בכוונה תחילה להביא אחד כזה להוכיח לך שיש דבר כזה. למה עשו את זה אני לא יודע, אבל יכול להיות מה שאתה אומר. זה שאני אחר כך משכיח ממנו. איך זה יכול להיות באמת, למה? זה הוכחה שכן יש דבר כזה. כן, פלא. אלה שאומרים, אתה מספר סיפורים סתם. אנחנו לא צריכים הוכחות. אנחנו לא צריכים. יש כאלה כן צריכים, רוצים לדעת. זה לא יעזור להם. אם זה באמת או לא באמת. אוקיי, בסדר. אבל אנחנו לא מתנגדים לכאלה דברים שיקרו. אבל נחמד, למה לא? למה? זה נעים לשמוע דבר. טוב. הלאה. זכר ונקבה בראו ולא כתיברם. הלאה. דבר נוסף. הווה ארדה ואבלה שם שפתם. זה כתוב על דור המבול, אז אותו דבר. כתוב הווה נרדה, גם כן בלשון רבים. ושוב, הם רצו לשנות שלא יהיה לשון רבים. זה לא נשמע טוב. ותצחק שרה, מה כתוב אצלנו? ותצחק שרה בקרבה למור. כן? יש פה שאלה, יש פה דבר מעניין. מה צריך לשנות פה? בקרוביה. לא. ותצחק שרה במקום בקרבה, הם הוסיפו וו. בקרוביה, הוסיפו וו ויוד. ותצחק שרה בקרוביה. מה יקולה? אז אומר רש"י, כי תלמי עלול להקשות קושייה. אני לא מבין. מה זה צריך להיות? אברהם, גם כתוב שהוא צחק. גם כתוב שהוא צחק. נכון? ויצחק, אתה שומע? יצחק שרה. לא, כתוב גם על אברהם שהוא צחק. לבין 100 השנה יוולד, מה? אבל אבו לא הקפיד, רק על שרה כתוב ותצחק שרה בקרבה למור ולמה זה צחקה שרה למור, אף אומנם זקנתי, כן? ואברהם גם צחק ולא הקפיד עליו. אפליה מגדרית, ישר תלמי הולך עכשיו להוציא את זה לכל כלי התקשורת. מה זה? כשאברהם צוחק זה בסדר, רק כששרה צוחקת זה לא בסדר. אם היה היום... שוויון, חייב שיהיה שוויון. היום אם היה ככה היום, הבא היום. חייב שיהיה שוויון, אסור שום הבדל. אתם יודעים, קראתי דבר מעניין מאוד בשבת, סתם דבר נפלא. את מי אנחנו פוגשים בחיים? מי בוכה יותר, גברים או נשים? מי בוכה? נשים. ידוע, נשים, דמעתן מצויה. כל דבר הן בוכות. כן, לא תמיד, יש נשים שלא בוכות, אבל בדרך כלל אישה דמעתן מצויה. על רובם דבר. נשים בוכות, כן. רק בלילה, מה? גברים בוכים רק בלילה, שלא רואים. כן. בקיצור, אבל תראו, בחומש, התורה, מי אנחנו מוצאים שבוכה? יוסף בוכה כל שנייה. דווקא הגברים בוכים כל הזמן. עוד מעניין. מי בוכה? רגע, מההתחלה, מי בוכה? יעקב, יוסף. הראשון שבוכה זה מי? אברהם. אברהם? ויבוא אברהם, לספוד לשרה ולבכותה. אחרי זה מי בוכה? יעקב. הוא פוגש את רחל, נכון? אז הוא בוכה. ויבק. אחרי זה מי בוכה? מתרגשות. יוסף. כמה פעמים בוכה? וואי, בלי סוף. בקיצור, אחרי זה בנימין בוכה, ויוסף בוכה. כולם בוכים, מי? רק גברים בוכים. לא, אבל שם... לא, את החסגשים לא רושמים. זה לא אומר שלא בחור. אגב, קודם כל תיבהל, אל תיבהל. מה? אתה נבהל, מה קרה? שם זה היו מקרים אישיים. אתה צודק, אבל אחרי זה, לא משנה. זה נכון. אוקיי. אני לא בא... לא. תבינו אותי נכון. אני לא מתכוון להגיד שנשים לא בחו. אני אומר שהבכי, יש לנו מושג. לא. צריך לדעת שמושגים, מושגים כפי שהם מופיעים בתורה, נכון. מושגים כפי שהם מופיעים בתורה, אז זה ההופעה של המושג. כן. איך שמושג מופיע בתורה, יש כלל גדול גם בספרי מחשבה וחסידות, שכל פעם, הפעם הראשונה שמופיע מושג בתורה, זה הצורה האמיתית של המושג הזה, כן? פעם ראשונה שכתוב צחוק, פעם ראשונה שכתוב בכי, פעם ראשונה שכתוב לידה, פעם ראשונה שכתוב מוות, לא משנה. כל המושגים, פעם ראשונה שכתוב בתורה, שם אנחנו לומדים על הצורה שלהם. אז הלא דבר הוא, שבאמת כשהתורה מדברת על בכיות, במקרה יצא שכמעט כל הבכיות, יש איזו אישה אחת שבוכה, לא זוכר, אולי יותר בנביאים, אבל בתורה דווקא גברים בוכים. יש פה איזה כוח של הבכי,
דווקא של האיש, דווקא של האיש. הבכי זה משהו, כי אומרים ככה, שהבכי של האישה זה לא משהו כזה דרמטי. אולי זה גם קשור למה שאתה אומר. בסדר, היא בוכה, זה חלק מהחיים שלה. אבל כשגבר בוכה, זה באמת מאורע משמעותי. כשיוסף בוכה, יש פה משהו פנימי מאוד שיוצא. כשאיש בוכה, זה לא סתם איזה... יש פה משהו באמת משמעותי. מה, לא, אני לא מזלזל בבכי של אף אחד. צריך להיזהר, לא לגרום לאף אחד בכי. אבל יש הבדל, בן אדם שכל דבר קטן גורם לו לבכות. בסדר, איך אומרים, יש לפעמים, יש אצלנו איזה רחמנא ליצלן בבניין, איזה אישה שצועקת כל הזמן, שומעים שהיא צועקת כל הזמן. אז אמרתי, הילדים שלה כבר לא נבהלים, כי ככה היא מדברת. זה הצורת דיבור שלה, בצעקות. אז אם יש מישהי, כן, אישה שבוכה כל הזמן, בסדר, אז זה הצורה שלה שהיא מגיבה לדברים. אבל גבר שבוכה, זה דבר באמת שהתורה מדגישה אותו, שהוא דבר שראוי לציון, וזה מאורע, זה מאורע, כן? והתאפק יוסף, יוסף עכשיו, יש לו איזה נושא, כן לבכות, לא לבכות. הבכי של יוסף זה דבר גדול. זה לא, זה דבר שמביא את הגאולה, כתוב. זה דבר שמביא את הגאולה. כשיוסף בוכה, זה קורה את הגאולה. טוב, נחזור לענינו, אז כששרה צוחקת, הם משנים את זה. לא בקרבה, אלא בקרובי ה... מה זאת אומרת? שאברהם בליבו, כן, והיא אמרה בקרוביה. מה זה בקרוביה? שהיא גם דיברה, היא סיפרה את זה לאחרים. ולכן, תלמי יכול לתרץ לעצמו. אתה יודע למה על שרה הקפידו ועל אברהם לא? כי אברהם צחק ונשאר בפנים. ושרה צחקה וגם דיברה עם החברות שלה. זה לא מעניין. מה? כאילו, זה לא מעניין מה צוחקת על הקדוש ברוך הוא. לא, זה לא צוחקת על הקדוש ברוך הוא. צוחקת זה כאילו חוסר אמון. זהו, אז זה מה אני אומר. חוסר אמון, כן, חוסר אמון. זה לא יכול לקרות. צחוק זה הכוונה דבר לא צפוי. צחוק זה דבר לא צפוי. פעם שמעתי גם, הגדרה יפה, מה זה צחוק? הרי אמר אותו רב, שאלתי בשיעור, אמר, אם עכשיו פתאום פה, פתאום אתם תראו פיל, פיל עומד, כולם מתחילים לצחוק. אמרתי, מה מצחיק? אבל מה מצחיק בפיל? אמרתי, פיל זה דבר מצחיק? לא, אבל... אז מה הקשר? אין פה שום בדיחה, לא אמרתי שום בדיחה. פתאום פיל, פתאום עכשיו פיל. אין מה, דבר לא צפוי, רואים מה דבר מצחיק. למה כשאדם נופל באמצע הרחוב, כן? אתם רואים איזה אדם פתאום נופל באמצע הרחוב, כולם מתאפקים לא לצחוק, נכון? מתאפקים לא לצחוק. תלוי מה בסיטואציה. אתה אולי לא, אין לך את הניסיון הזה, אבל זה ניסיון לא קל. בפרט באיזו סיטואציה כזאת, לא זה, אם אדם מחזיק כוס קפה ופתאום הוא נופל והכל נשפך עליו וכולי וכולי. זה מצחיק. מה מצחיק? בוא לבנתי, בן אדם סובב ואתה צוחק. לא, האירוע לא צפוי, זה מעורר צחוק. בדיוק, יוסי, תדע לך כלל, אני אומר לך, מהיום עד להודעה חדשה, לא כולם כמוך. לא, מה אתה? על כל מה שאתה מדבר, לא כולם כמוך. כלל גדול, כלל ברזל. אתה מביא ציורים מוזרים, עזוב, נו. במקום ללכת לעזור לו, אתה תצחק, מה זה זה? איפה, אתה תרוץ, תראה מה קרה לו. שמעתי פעם אחד מרבותיי, שהוא נפל, אדם מבוגר, הוא נפל, הוא שבר את הרגל. אחרי זה בשיעור, אחרי כמה זמן, הוא אמר, כשנפלתי, שמתי לב, שבר את הרגל, שאנשים מסביבי מתאפקים לא לצחוק. שמתי לב תוך כדי הנפילה, לא, באמת, היה אדם מאוד מכובד, ופתאום הוא נופל, יש משהו, זה משהו מצחיק. יפה, אז לכן אומרים שאז ימלא שחוק פינו, שבגאולה יהיה כזה שינוי, שהתגובה שלך תהיה צחוק. כאילו, לא חלמנו על זה. לא חלמנו, מה... כתוב פירוש לזה, מה? זה קרוב מאוד. בעזרת השם, קרוב, זה צחוק. הצחוק הזה, לפעמים, זה באמת מסמל את הדבר הזה שלא צפוי, לא צפוי. הקדוש ברוך הוא מכין לנו דברים לא צפויים, לטובה, לא צפויים, וזה דבר שמצחיק. טוב, בוא נתקדם טיפה. כי באפם הרגו שור, זה עכשיו פרשת שבוע, נכון? פרשת ויחי. כי באפם הרגו שור וברצונם יקרו אבוס. איך כתוב לפנינו? כי באפם הרגו איש וברצונם יקרו שור. אז לכתוב כי באפם הרגו איש, וואו, לכתוב על השבטים. שהם רצחו אנשים, שהם רצחו בני אדם, זה לא נשמע טוב. אבל איך ועל זה? לא כתוב כי בחרפם הרגו איש. באפם, אז זה קצת... אתם יודעים, אומרים, מה זה כי באפם הרגו איש? פעם שמעתי את זה מהרב נעימן, שיהיה בריא. מה זה באפם הרגו איש? אפשר בעיקום אף אחד להרוג בן אדם. שואלים אותך איך הוא? לא, גמרנו. אני רק טוב. לא צריך להוציא שום מילה מהפה. ראית את ה... שמעת את השיר שלו? לא, זהו, גמרנו. אתה יכול להרוג. משעמם, אתה עושה ככה, זה... כן, יש... אם כבר מדברים, יש איזה סיפור, סיפור יפה, שפעם ישבו שתי בנות באוטובוס, בחורות, ושוחחו ביניהם, שמעת מי התארסה?
אז זאת התארסה. ואז היא אומרת לה, מה, באמת היא התארסה? לא חלמתי שהיא תתארס בחיים. מה, מה, את לא מכירה אותה? היא כזאת בחורה על הפנים, ויש לה בעיות כאלה, ומי היה מאמין שהיא תתארס? וואה, באמת, נס. ככה מדברות, ואז מאחורה איזו אישה פונה להם, ואומרת להם, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה. מה? מה? מה קרה? פשוט זה הבן שלי שהתארס עם הבחורה הזאת, ואני מאוד שמחה שהצלתם אותי, שאני עכשיו מבינה שנפלנו בפח. בקיצור, הבנות האלו קיבלו את השוק של החיים שלהם, התחילו מיד לבכות. נגיד, לא, מה פתאום? סתם אמרנו, מה סתם אמרתם? הרי לא ידעתם שאני פה. אתם אמרתם אמת, נכון? תודה רבה, שלום, להתראות. לא, קיצור, בחרו ויצאו. הם עכשיו הולכים לבטל את השידוך, גמרנו. אחרי שהם בחרו איזה 10 דקות, אמרו להם, סתם. אני לא אמא של החתם ולא שום דבר, רק רציתי ללמד אתכם, לשמור על הפה שלכם, להתראות. שלום. מה? שיעור אמיתי. וואו, זה באמת, את השיעור הזה הם לא ישכחו לעולם, אבל אני לא יודע, אני לא הייתי מסוגל לעשות את זה לאנשים כזה. אישה חכמה, אבל קצת אכזרית. אני חושב שזה קצת... מה? כן, כן, בסדר, בסדר, אני לא יודע, אני לא הייתי מסוגל לעשות את זה, בסדר? אני לא אומר שלא צריך לעשות את זה, אני לא מסוגל ככה להביא אנשים לכזה צער היום ונורא, אבל בסדר, כן? זה הכוח הזה שאדם יכול להרוג אנשים, כן? עם הפה שלו, עם האף שלו, כן? אבל זה לא הפשט של הפסוק כמובן. אז כי בפעם הרגו איש וברצונם יקרו שור, אז הרגו איש, זה קצת בוטה מדי. מה? באמת השבטים הרגו אנשים? לכן תלמי יגיד, אתם רואים? גם אתם הורגים. לא, אז כתוב אחרת. כתוב, כי בפעם הרגו שור, לא נורא, להרוג שור זה לא נורא, וברצונם יקרו אבוס. הלאה. מה? האבוס של השור. הם הרגו את השור וגם עקרו לו את האבוס. כאילו, עשו שם חורבן גדול. הלאה. ויקח משה את אשתו ואת בניו, זה מאוד מעניין, וירכיבם על נושא בני אדם. מה כתוב? על החמור. וירכיבם על החמור. הוא נושא בני אדם. מה יש? לא הבנתי, מה הבעיה לכתוב שהוא הרכיב אותם על החמור? מה יש? מה? הם לא רחמנים. מה, הם חושבים שהוא מתכוון עליו? לא, הוא היה קוראים לו חמור. אומר התוספות, פן יאמר להם, וכי לא היה לו משה רבכם סוס או גמל? זה הרב שלכם נוסע על... טויוטה האבריחים, מה זה? תן לו אוטו כמו שצריך. אתם מזלזלים ברבנים שלכם, במנהיגים. נותנים לו לנסוע על חמור? מה זה חמור? סוסיתה. מה? תן לו גמליתה. תן לו משהו רציני. מה, כן. טוב, אני לא יודע, אני חושב שאני הייתי מתפעל מזה. תראה מה זה, משה רבינו. כן, בפשטות, אבל אצל הגויים, כשאתה פשוט, אז אתה לא, הם לא מעריכים את זה. מזלזלים בך, כן, מזלזלים. חייפים אדם צריך לדעת לבוא עם שהוא מכבד את עצמו, כי יש אנשים שכשבאים אליהם בענווה, אז הם מזלזלים בך. טוב, לא משנה, אבל זה, לכן הם שינו וכתבו על נושא בני אדם. לא יודע מה זה נושאת מטוסים. נושא בני אדם. מה התלמי אמור לחשוב? מה זה נושא בני אדם? חוגד? חמור נושא בני אדם? לא. הם לא רצו לכתוב חמור, כי אז הוא יפרש, יש פה זלזול במשה רבינו, נכון? אז לכן הם כתבו לו נושא בני אדם. מה זה נושא בני אדם? פרשנות שלך, תכתוב מה שאתה רוצה. כל המחירון של הרכבים, מי הכי... שור, כל דבר. כן, מה שאתה רוצה. גמל. מוזר. זה מוזר לכתוב נושא בני אדם. כי איזה מין מילה זאת, נושא בני אדם. כן, הכל כמובן ביוונית, אני מדגיש, כן? הכל, אנחנו מדברים על התרגום ליוונית עכשיו, לא על עברית, כן? למה? ולמה אברהם? זה כן היה טוב לו חמור? אברהם, כולם הרי, בתורה כולם על חמורים, מה? יש מישהו שנסע... זה החמור של אברהם, אמרנו, זה היה... אפילו בילם, כולם על חמורים. למה? הנה, אצל... זה ועלו על... אצל אליעזר זה עם גמלים, מה? נכון, הנה, עם אליעזר, עם... משיח גם יבוא על חמור. אני ורוכב על חמור. כי חמור יש לו... הוא יכול לסבול. כן, חמור זה משהו... כן, נוח. זה נוח לניהול. כן. הוא מושמע עכשיו. הלאה, ומשה בני ישראל, אשר ישבו במצרים, איך כתוב בפסוק? 400 שנה. 400 שנה? תעשו את החשבון, אין, זה לא קרוב ל-400 שנה בכלל, הזמן שעם ישראל היה במצרים. אז תלמי, עלול להגיד, רגע, אתם לא יודעים חשבון? מה? מה זה 400 שנה? עכשיו, מה התשובה האמיתית? שמתחילים לספור את זה מלידת יצחק. כן? כי גר זכה בארץ לא להם. אבל זה תירוצים ש... מה? 210 שנים במצרים. ועוד 190 שנה,
מלידת יצחק, ושמה? שמאז הם גרו בארץ לא להם, בארץ פלישתים. אז הגלות, בעצם הגלות מתחילה כבר מלידת יצחק, אז זו התשובה בשבילנו. אבל בשבילו זה לא עובר התשובות האלה, לכן הם שינו. מה הם כתבו? ומשה בני ישראל אשר שבו במצרים ובשאר ארצות 30 שנה ו-400 שנה. זאת אומרת, מדובר על ארצות נוספות, אבל אם לא תגיד זה מפורש, אז תלמה יהיה לו קושיה. הלאה. כתוב בפרשת מתן תורה, וישלח את נערי בני ישראל. כך כתוב שם, וישלח את נערי בני ישראל. אז הם שינו, הזקנים, במקום נערי בני ישראל, זה עתותי. מה זה המילה זה עתות היום? קטן. אז רש"י אומר דווקא זה עתותי, לשון חשיבות. ונערים זה לשון קטנות. כן? כמו נערי האוצר. נערים זה כאילו ביטוי של גנאי. מה? נער הגבעות, נער, כן, איך שר המשקיעים אמר? נער עברי, נער. נער, נער זה לשון גנאי. אז מה? אז תלמי יגיד, תשמעו, האמת אני מקנה בתלמי איך שהוא למד טוב את התורה. כאילו באמת, הוא ישב כל הפסוקים ולמד טוב, עד כדי כך שאם לא ישנו לו משהו, ידפוק על השולחן. הוא היה באמת מתמיד. כנראה שהוא היה לומד יום יום. כן, לומד ברצינות. עם כל הפירושים. היה כמוך, אי אפשר להגיד מילה בלי שאתה שואל שאלות, ממש. כן, זה ערנות, באמת, זה ערנות. כל הכבוד. אז הם שינו, וישלח את זה עתותי בני ישראל. במקום לכתוב נערי בני ישראל, זה עתותי, וזה עתותי, בעברית האמיתית, זה דווקא לשון חשיבות. אז בשביל לקבל את השכינה, הם לא שלחו את הנערים, אלא הם שלחו את הזעתותים. כן? קשה להתנתק, הרבה פעמים, קשה להתנתק מהעברית שאנחנו מכירים. קשה, קשה. אני אסיים, יש דוגמה הרבה בגמרא שלפעמים מבלבלת. מה זה המילה שוליים? מה זה קופה שאין לה שוליים? הגמרא הרבה פעמים אומרת שוליים. מה זה שוליים? נערי שוליים. מה זה שוליים? שוליים זה הצד של הכלי. לא נכון, שוליים בלשון התלמוד זה התחתית של הכלי. ואני מרגיש שעד היום אני לא מצליח להתנתק מהתפיסה הזאת ששוליים זה הצד. לא, שוליים זה התחתית. שוליים זה התחתית, אבל צריך להתקן את העברית שלנו. ואנחנו אומרים שוליים זה נערי שוליים, אתה רואה שאתה חיברת את הנערים עם השוליים.